משפט מוזר לכאורה שמופיע במדרש שנכתב לפני כ-2,000 שנה. אומרים חז"ל, גלגל חמה יש לו נרתיק, שנאמר, לשמש שם אוהל בהם. השמש נמצאת בתוך אוהל. מה עושה בדרך כלל נרתיק? שומר על מה שנמצא שם בפנים. וחז"ל אומרים שכשהקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, אז העולם כולו מתלהט, חום עצום שמגיע לעולם. אומות העולם, תמיד כשראו את המשפט הזה, התייחסו לזה בביטול גמור. מה זה השמש יש לה נרתיק? מישהו פעם ראה נרתיק של השמש? אבל חז"ל אומרים, יש פסוק, אז אנחנו יודעים שזה כך. כל התנ"ך הוא הכתבה אלוקית, וכאן מדובר בפסוק בתנ"ך. פסוק בתנ"ך זה אומר שזה אמיתי. ישנו אסטרונום מהמצפה המלכותי הבריטי בשם דוקטור וידל, והוא כותב בספרו צבא השמיים, הוא כותב כך: כזכור, השמש היא כדור גז ענק שהטמפרטורה של שפתו היא 6,000 מעלות חום. מתחת לשפתו גועשים גזים בטמפרטורה גבוהה עוד יותר, בהתאם לחישובים שבידינו עולה הטמפרטורה יותר ויותר, עד שבמרכז השמש היא מגיעה לכדי 15 מיליון מעלות חום. זה גובה שאנחנו לא תופסים אותו בכלל. כיום משערים שמרכז השמש הוא כור גרעיני המשחרר כמויות חום אדירות המוצאות דרכן אט אט החוצה. עוצמת הקרינה הולכת ופוחתת לאורך הדרך החוצה עד שהיא מגיעה לשכבות החיצוניות של פני השמש, הנמצאות רק, את המילה רק הוא כותב במרכאות, בטמפרטורה של 6,000 מעלות חום. הטמפרטורות הגבוהות האלו בתוך השמש גורמות לכך שהגזים שם גועשים בממדים אדירים ואף יוצרים גלים מתפרצים העולמים בכוחות אדירים בשכבות הגזים החיצוניות של השמש. שכבות אלו סופגות את קרינת החום עצמה הבוקעת מתוך השמש, וכן בולמות את הזעזועים שגלים אלה מקים בה. שכבות חיצוניות אלו אנו קוראים בשם הנרתיק. אסטרונום מצפה המלכותי הבריטי משתמש במילה הנרתיק, והוא אומר, תדע שיש לשמש נרתיק, אתה לא רואה אותה, אבל מדובר בשכבות של גזים. בעצם השכבות האלה שעוטפות את השמש מגנות על כדור הארץ, שעם הקרינה של השמש, החום של השמש, היה מגיע לכדור הארץ, היה שורף פה, שום אפשרות של חיים לא היה ניתן כאן להתקיים.